לא מנסים אחרי זה רק לאכול. היה אמיתי, להקה באו אלייך. יאללה, מפחד, לא, הילד מפחד. את רואה זה נראה לי זה אימא. תראי, היא לא מפחדת. היא לא מפחדת. זאת. היא לא מפחדת. היא לגמרי לא מפחדת. מה עוד? זה פחדן זה. מה זה? אוכל במבה, מה זה? אוכל במבה. תראי, הוא בא אחריי, לא מפה. היא אותה הביתה. כן. האמת שזה יכול להיות אחלה פסל בסלון. מה? אתה רוצה לקחת אותה הביתה? אבי, להקה בהם אלייך. הילד שלי אומר לי כן. אתה רוצה לקחת אותו הביתה? רגע, מה אתה מפחד? מה? אתה רוצה לקחת אותו הביתה? אולי. תראי. כמה הם אוכלים? לא, נגמר. תראי, הוא בא אחריך, מה תראו בא אחריך? הנה הוא בא, תראי. תביא לו במבה מהאוטו.